שלום לכם, אני בטורקיה, באיסטנבול. מדוע? כי מתברר שיש לא מעט ישראלים שחלומם לשיער שופע מוביל אותם דווקא לכאן. השתלת שיער. למה דווקא בטורקיה? מה אחוזי ההצלחה? ובעיקר, כמה זה עולה? יצאנו לבדוק, הפעם מה לעשות, לא לטעום, יישארו איתי. אני חושב שכל גבר מרגיש שהשיער הוא הכוח שלו. לי בכל אופן מאוד חשוב, כמעצב שיער כמובן. לפעמים, אתה יודע, הלקוח בא מסתפר, אומר לי, אני רוצה להסתפר כמוך. יאללה, איסטנבול. שלום. טוב, מה שלומך? מה רע לך? אתה נראה חתיך עם הכובע הזה. נו, מה רע? יש לך שיער. זה רק השלמה. אתה קצת... לחזור להיות אריה. הכובע, אתה ממש רוצה שכל הקרקפת תהיה מלאה בשיער. בדיוק. ויקחו את השיער מאיפה? מהזקן? מאיפה לוקחים? לא, מהאזור הזה. מהאזור הזה? האזור הזה חזק, יכניס אותו לפה. גם מאחורה. רוצה לדובה קצת מהשיער שלי? זה שהחלום שלי להגיע לתוצאה הזאת. בוא ניגש רגע לדיוטי פרי, יש לי כמה דברים לקנות איתך, יש לי פה רשימה. אשתי יש יום הולדת. אתה יכול גם לקנות לה מתנה. אני שוב, תכין את הרשימה עליי. אנחנו נשארים בלילה באיסטנבול, מחר נלך לעשות את הניתוח. מה עובר לך בראש? קודם כל שלא יכאב. זה תהליך לא קצר, זה לא רק לעשות את הניתוח מחר וזהו, ונגמר, ויום ראשון אני קם עם שיער. אני לא מאמין שכל אחד שיש לו קרחת שהוא מוכן להישאר ככה. אין אחד שלא רוצה שיער. זה חלום להגיע לטורקיה לעשות השתלה. אני רוצה לחזור להיות מי שהייתי. יש אנשים שיש להם מפרצים, יש אנשים שההתקפות שלהם היא שיער דליל בסך הכל. אז אין תרופה אחת לכל בן אדם, כמו שאין שמפו לכל בן אדם. מה טווח המחירים? בין 13,000 שקלים ל-20,000 שקלים. מה זה כולל? חוץ מטיסה, כולל בית מלון, זה כולל העברות, זה כולל התרופות, זה כולל את הניתוח, זה כולל את הליווי בעצם שאתה מקבל לפני התהליך ואחרי התהליך למשך שנה שלמה. איך התגלגלת לסיפור הזה? אני במקצוע שלי מעצב שיער, אז התגלגלתי להקרחה ואני עברתי 6 השתלות בחיי. 4 מהם בארץ ו2 בטורקיה. וכמו שאתה רואה, זה השיער שלי, סך הכל שנה. חבר'ה, בוקר טוב. בוקר אור. עוד אפשר להתחרט. אנחנו עוד 10 דקות בבית חולים. לא, באתי להגשים חלום, לא עוזב טורקיה עד שאני מגשים את החלום. בכל אופן, טורקיה לא הלחיץ אותך לפני שבאת לפה? תראה, קצת הלחיץ, אתה רואה אנשים מכל העולם מגיעים. מאירופה, מארצות הברית, מדובאי. כלומר, זאת לא בעיה של היהודים או של הישראלים, אה? זה בעיה עולמית. בעיה עולמית, אה? בעיה עולמית. 9 months and you're coming back. So this is the second time. Many people from Germany coming to... Yes? זה מרגיע שאתה רואה פה, עכשיו ראינו פה מישהו שהגיע מגרמניה. כלומר, טורקיה הפכה להיות מין כזה... מעצמת שיער. Hello. Thank you. How are you? Thank you. Hello. What to say about Maher? It's okay? Yes, very nice. We will do that your operation today with FUE technique, and now I will control your situation. אתה בטוח שאתה לא רוצה הביתה? מנחם, בשביל מה באנו? שתיקח אותי חזרה בלי לעשות את זה? And then now we will have the blood test. For Antonio, we will work minimum 7,000 grafts, maximum 7,500 grafts between, and so his result will be very, very good because his hair follicle quality is very nice. Only this clinic, 10-15 people is coming, only Israel, every month. It's a dream hair. 1 year after, dream hair is possible. המחיר הכי ממוצע בארץ זה בין 15,000 שקל ל-25,000-30,000 שקל, זה תלוי הכמות השתלים. בן אדם שזוכר השתלה, זה לא יסתכל רק על המחיר, שיסתכל מי עושה את ההשתלה, עם איזה מומחיות יש לו, אם יש רופא נוכח בהשתלה. נראה שהישם כבר התחיל את התהליך, עכשיו אתה הבא בתור, במקביל. קצת היה קשה, לפחות החלק... טיפה, כן, הזריקות קצת. אתה ממליץ? מאוד. במיוחד לפני ט"ו בשבט. חג לאילנות וחג לקרחים, אה? חג לשערות.
שתהיה לך בהצלחה. תודה רבה מנחם, נסיעה טובה. קפה בבאר שבע. אנחנו ניפגש, תראה אותי עוד כמה חודשים עם שיער. כן, נבוא אליך. קפה ומאפה. קפה ומאפה ושיער. ושיער. תהיה בריא. תודה רבה. עושים חבר, תגיד שאתה מכיר אותי באיסטנבול, כולם מכירים אותי. אז מנחם, עברו שבועיים, תכף אני רואה את הכובע לאט לאט ובזהירות. כמו שאתה רואה, זה צומח לאט לאט. הדרך עוד ארוכה, אני אופטימי וסובלני, וזה מתנה שאי אפשר להסביר במילים. חברים יקרים, תראו, מדובר בהליך רפואי מורכב, רציני מאוד, ניתוח. ולכן לפני שאתם יוצאים להרפתקה, חובתכם לשאול את מי שכבר עבר את ההשתלה הזאת. תבדקו מי הרופא, היכן זה מתבצע, וכמובן כמה זה עולה.